אני רוצה רק להסב את תשומת ליבנו שיש משוב בתיקים, כמו שאנחנו רגילים בתוכנית שלנו, אתם גם רגילים לזה, ומאוד מבקשים את שיתוף פעולתכם ולמלא את זה לפני שאתם יוצאים. ואני מתכבדת להזמין את פרופסור הלל שמיט. אם אנחנו כך הולכים לאורך כל הדרך עם תיבת נוח, המבול ושניים שניים, אז פרופסור שמיט הוא נוח שמנווט את הספינה לחוף מבטחים בתוך העולם הזה של סערה. בלי שבע שגירה. בבקשה. טוב, צהריים טובים. אני מצטרף לחווה לטובת אלה שבאמת נשארו עד הסוף, צריך הרבה כוח ותושייה ונחישות, דברים שמתקשרים עם מה שאני רוצה ב3-4 דקות להגיד. אז קודם כל באמת תודה רבה לכל המארגנים, אנחנו כולם בירכו את אנשי מכון חרוב, הם באמת ראויים להם. מעניין שעשו הפרדה ביני ובין המכון, אבל זה סיפור אחר, אנחנו מודים לראש המכון ולצוות, אבל את זה נגמור בבית. באשר לחשיבות של תוכנית ההדרכה, אני חושב שאני הצטרפתי יותר מאוחר ליוזמים של התוכנית ולהוגע, אבל הראייה שליוותה את התוכנית הזו זו בוודאי הראייה המערכתית של התופעה. כלומר, לצאת יחד כקבוצה, כצוות, אז הבעיה איננה רק של העובד המקצועי שניצב מול הילד או מול קליינט אחר, אלא אני חושב בצורך שאנחנו רואים אותו היום גם בתוכנית הלאומית, זה הצורך בתיאום ושיתוף הפעולה בין כל המערכות, ואני חושב שגם הצוות האחרון, הוועדה האחרונה בראשותו של מוטי וינטר, מדגישה את הראייה הרב-מערכתית ושיתוף הפעולה בכל המערכות, שהן לא מובנות מאליהן במערכות ציבוריות. זה נכון גם לגבי מערכות אחרות, זה מערכות פרטיות, אבל אני חושב שאחת הבעיות שעומדת לפתחנו זה דווקא היעדר התאום המספיק בין הגורמים השונים, וחוסר התאום הזה נובע מכמה גורמים, שביניהם בוודאי יש את הבעיות האישיות או הצד האישי או האנושי, זה חוסר הנכונות לחלוק לפעמים מידע, זה התפיסה שכאשר משתפים במידע אז אני מפסיד משהו מהכוח שלי, מהעוצמה שלי, מהשליטה שלי, והתוצאה היא שהרבה פעמים מוקמות מחיצות בין הארגונים, ומהמחיצות האלה, בין אם הן פסיכולוגיות או מחיצות ארגוניות, קשה מאוד להעביר מידע, ובסופו של דבר אנחנו כל פעם עומדים בפני איזה עוד תופעה שלא צפינו ולא ידענו ולא תאמנו ולא העברנו את המידע ועוד כיוצא בזה. ולכן אני חושב שהקורס הזה, המטרה או התוכנית הזו, מטרתה באמת להוציא את הצוותים כצוות כדי לחנך אתכם לעבודה טובה יותר, בכל מה שקשור לעבודת צוות, לשיתוף הבין המחלקתי והבין מערכתי, שהוא תנאי יסוד בעבודה שלנו, אם אנחנו רוצים שהילד לא ייפול בין הכיסאות. אין ספק גם שבצד הארגוני, לצערי הרב, יש הרבה מאוד בירוקרטיה. אנחנו עובדים במערכת ציבורית, ובמערכת הציבורית שאנחנו עובדים בה, גם אם היום יש ניסיונות לדבר על המנהל הציבורי החדש, שבו כביכול יש מודרניזציה של תהליכים בתחום הניהול, גם הממשלתי, אז טוענים שבתרבות הארגונית במדינת ישראל יש שלוש מורשות. המורשת של החדר מפולין, המורשת של המנדט והמורשת של התרבות העותומנית. כשלוקחים את המורשות האלה ומנסים לראות מה קורה לנו ביום יום, אז המורשת של החדר, המורשת התרבות של שבאה מפולין, התרבות של החדר, זו אותה תרבות של האסקונה שגומרת את העניינים בתוך החדר, אבל כל האלמנטים של שקיפות, דיווחיות, הדברים החדשים שעליהם אנחנו מדברים, לא קיימים. כשמדברים על המורשת של המנדט, עדיין אתם יכולים לראות שיש הרבה חוקי רווחה וסעד שעדיין, וחוקי שלטון מקומי, שעדיין מבוססים למעשה על המנדט. ולא לדבר על הבירוקרטיה שאולי הנחילו לנו גם האנגלים בתקופות מסוימות. וכשמדברים על התרבות של העותומנים, של הטורקים, מדברים על שלושה דברים שחשבנו שהם נעלמו, שזה החשיש, הבקשיש והמעלש. שאומר, מה זה החשיש? במקומותינו לצערי הרב החשיש הפך להיות הרבה יותר מחשיש עם סמים מתקדמים יותר, מהולים גם בכל מיני אלכוהול. הבקשיש לצערי הרב חוגג, אנחנו יכולים לראות את הפרשות שהן לא רק בקשיש קטן, אלא בקשיש גדול, למרות שהכל לכאורה. ובסופו של דבר המעלש,
שזה יהיה בסדר, סמוך, נגיע לגשר, נסתדר וכדומה וכדומה וכדומה. כשלוקחים את כל שלושת הדברים האלה, אנחנו מגיעים לאיזושהי מסקנה מאוד עצובה שאולי מנוגדת טיפה למה שאנחנו מנסים לחנך אתכם לאיזושהי חשיבה שיטתית. ואנחנו מלמדים, כאשר אנחנו מלמדים ניהול, זה התחום שלי, מנסים ללמד תכנון, ארוך טווח, הצבת יעדים, פיקוח, בקרה, ניטור, הערכה, תקשורת, כל המילים היפות האלה. והנה אני מצטרף באמת לדעתו של אדם בשם מינסברג, שאמר שקשה מאוד ללמד מנהל, קשה מאוד ללמד ניהול. אולי עבודה סוציאלית זה יותר קל ללמד, אולי קורס כמו שפה אתם עברתם אותו קל ללמד, אבל ניהול קשה מאוד ללמד. מדוע? שום דבר לא מתרחש בהתאם למה שתכננו. כמעט שום דבר לא מתרחש בהתאם למה שתכננו, ושאתה מתכנן את יום העבודה, פתאום אתה מגיע בבוקר, שום דבר לא הולך. יש את הפירומנים הקבועים שמדליקים את השריפות, ואתה מתחיל לרוץ עם המטפים, ואתה לא יודע, בסופו של דבר, אני מגזים בכוונה, אבל יש לך הפתעות שאתה לא יודע מאיפה אתה בא, ואתה לא שולט. אלא מה הוא אומר, ופה אני מצטרף אליו ב-100%, אחת התכונות המרכזיות החשובות לנו, ולכם בוודאי כעובדים סוציאליים, שהתגלתה כתכונה המרכזית ביותר, זה המחויבות שלך למשימה שאתה צריך למלא. הקומיטמנט המלא, המוסרי שאתה מחויב בו כדי להגשים את המטרה, זה הדבר המרכזי אולי שאפשר לראות כתכונה בולטת ביותר אצל אנשים שמנהלים מערכות ומפעילים מערכות. וזאת למה? מפני שאני עברתי גם על הפרויקטים שאתם הכנתם, וכל אחד מכם יודע שהרבה יותר קל לכתוב את הפרויקט מאשר ליישם אותו. קשה מאוד ליישם כי יש הרבה מאוד התנגדויות, וכבר היינו בסרט הזה, ואין כסף, ואין כוח אדם, ואין תקנים, ויש בערך 80 אמרות למה לא לעשות את הדברים האלה. אבל לכם יש את המחויבות. לכם יש את המחויבות כלפי אותם ילדים וכלפי אותה מטרה, ופה אני יכול בסופו של עניין להגיד שבסקר שהמכון עשה לאחרונה, ואני מקווה מאוד שירי אור בעוד כמה ימים, סקר עמדות הציבור כלפי תופעת ההתעללות והדיווח עליה לשלטונות ולמוסדות, בדקנו לא רק את העמדות של הציבור כלפי המקרה ההתעללות והדיווח, אלא כלפי הרשויות המקצועיות, קרי רופאים, עובדים סוציאליים, שופטים ושוטרים. מי שזוכה להערכה הרבה ביותר אלה הם הרופאים, אבל מי שזוכה להערכה לאחריהם זה העובדים הסוציאליים. ומה שאנחנו למדנו, ופחות השופטים ופחות השוטרים. שוטרים זה ברור, אבל שופטים זה לא כל כך ברור, מפני שאנחנו עדיין חושבים שבית המשפט הוא המעוז האחרון של הצדק והדמוקרטיה, אבל לצערי הרב, הממצאים שלנו מצטרפים להרבה מאוד ממצאים היום, שבית המשפט כבר איננו תלית שכולה תכלת במונחים או בתפיסה של אנשים, עד כדי זריקת נעל על נשיאת בית המשפט העליון לפני מספר חודשים. אבל מה שחציתי להדגיש, זה המקום הגבוה שהעובדים הסוציאליים תופסים בערכת הציבור, למרות הקולות הרבים שאנחנו שומעים מדי פעם, אולי מועטים, נגד העובדים הסוציאליים. והציבור ברובו הגדול חושב שהעובדים הסוציאליים עושים עבודה טובה, ובסך הכל תורמים לטובת הילדים. למעט, ובזה נסיים, המגזר החרדי, שתופס את עבודת העובדים הסוציאליים הרבה פחות בצורה אוהדת, שזה אומר דברים שאנחנו יודעים שקרו בתקופה האחרונה, שבוודאי החריפו את מערכת היחסים בין המגזר החרדי למערכות הציבוריות החילוניות. לכן, אני חושב שמה שיש לכם זה את אותה מחויבות, ותדעו לכם שבסך הכל מעריכים מאוד את מה שאתם עושים. העבודה היא קשה, אבל הציבור בהחלט חושב שאתם עושים עבודה טובה, ואני מברך אתכם שתמשיכו לעשות עבודה טובה למרות הקשיים בדרך בכל היישום של הפרויקטים שהצטרפו, התכנסו לאיזשהו חוברת יפה שנעמי ערכה אותה, אבל נחישות ומחויבות בוודאי הביאו אתכם אל חוף מבטחים. אתם חשובים, אבל הילדים חשובים יותר. תודה רבה.